היחידה המרכזית של מרחב לכיש הפעילה במהלך החודשים האחרונים סוכן סמוי שהפליל באופן ממוקד עשרות עבריינים המשתייכים לכנופיות פשיעה ושזוהו כמי שמפעילים את קווי הסמים ברחבי הרשת תחת מעטה אנונימי ומזרימים כספים לארגוני הפשיעה. לסוכן שמשרת כשוטר במשטרת ישראל נבנתה דמות עבריינית אליה נכנס במהלך תקופת הכשרתו ובאמצעות הכוונה מדויקת ביסס את מעמדו ואמינותו בקרב אותם עבריינים משפיעים עד לכדי פגישות אישיות בהן חשף את זהותם האמיתית ורכש מהם סמים מסוכנים שהובילו להפללתם. המשמעות של חשיפת זהות העבריינים המפעילים את קווי הסחר בסמים והפללתם משמעה פגיעה קשה בצינור החמצן הכלכלי של אותם כנופיות וכן פגיעה ביכולתיהם הפליליות. משטרת ישראל תמשיך לפעול באופן ממוקד כנגד כנופיות וארגוני הפשיעה בדרכים מתוחכמות על מנת להפלילם ולהביאם מאחורי סורג ובריח. עצור, הסחר בסמים, קשרת קשר לפשע ועל החזקת אמל"ח. בוקר טוב. בוקר טוב. מה שלומך? בסדר. בוריס, קצין משטרה, קצין בילוש. אתה עצור בחשד לסחר בסמים. איפה